לפעמים רכיב קטן הוא הדבר החשוב ביותר בשלם. אנחנו החברה היחידה בארץ ובין החברות היחידות בעולם שמאגדים בתוכם גם ייצור מעגלים מודפסים וגם הרכבות. היתרון שלנו בזה שיש לנו בעצם מומחים לאורך כל שרשרת האספקה ואנחנו לוקחים אחריות על כל התהליך. על מנת להיות מדויקים צריך תכנון. בשביל תכנון מדויק צריך מערכת. חיפשנו מערכת מידע שתספק לנו מענה מלא לכל צורכי הארגון, החל משלב ההתקשרות מלקוח, דרך תכנון ועד בקרה לפרטי פרטים ברצפת הייצור. SAP נכנסה ל-PCB מסיבה אחת מאוד מאוד מהותית, זה מודול ה-ME, שהמודול הזה מאפשר לנו שליטה ומוניטורינג בעצם על כל תהליך הייצור. היום כל כרטיס שמגיע לרצפת הייצור מנוהל לפי serial number. ה-serial number הזה בעצם מלווה אותנו בכל תהליך ההרכבה. אני יכולה לדעת בכל רגע נתון באיזה תחנה נמצא המוצר ומי עובד עליו. כדי להתמודד עם שינויים בסביבה, צריך יכולת להתאים את הייצור לתנאים בשטח. הנתונים מאפשרים לנו ניתוח של תוצאות איכות בדיעבד וגם מענה בזמן אמת לאירועים. היום אנחנו יכולים להגיד בצורה ברורה שאנחנו שיפרנו מאוד את תהליכי הייצור, במיוחד בתחומים התעופתי, הרפואי והצבאי, ואנחנו מסוגלים לתת היום תמיכה הרבה יותר רחבה, במיוחד בתקינה ההולכת ומחמירה. בעולם של תחרות, להערכתי, חברות שלא ידעו לעשות מוניטורינג ברמה כזאת גבוהה על תהליכי הייצור שלהם, לאורך זמן לא יהיו קיימות. וזה מה שמערכת ה-ME של SAP יודעת לתת.